נדב בן 33, בגדוד 8208, לוחם פלוגה ג' נייר בן 27, לוחם בגזרת הצפון. קובי אור מאיר, בן 23, אני לוחם בצוות של חפ"ק המג"ד, גדוד 8109, גדוד רגל. חלק מהלחימה כמובן זה פיצוץ מנהרות, אנחנו למדים ורואים את זה מדי יום. תספר לנו באמת עד כמה זה מוחשי, עד כמה זה קשה ומורכב להגיע 60 מטר מתחת לאדמה, 80 מטר מתחת לאדמה. אז בסוף הפירים הם מרכיב אחד של התמונה הכללית. האויב שלנו מאוד בא להפתיע אותנו, ומנסים לתפוס אותנו איפה שאנחנו לא מוכנים. לצערו אנחנו מאוד מוכנים ואנחנו ערוכים אליו. אור, אנחנו ממשיכים לשמוע ברחבי יהודה ושומרון על מעצרים של מבוקשים. זה מדי יום, זה קרה גם לפני ואנחנו שומעים את זה באופן יותר נרחב. תספר קצת מהזווית שלך על האופי הלחימה שם. בתחילת הלחימה נכנסנו בצורה מאוד אגרסיבית. רצינו להיכנס, להראות בעצם מי בעל הבית. בפעילות התקפיות שיצאנו להם היו מרובות בתדירות של כל לילה. אנחנו מבצעים מעצרים של המון המון חשודים שקשורים לחמאס, לפתח, לכל מיני ארגוני טרור שמסכנים את התושבים שנמצאים, ואנחנו עושים את העבודה שלנו שם הכי טוב שיש. המחבלים שם הם יותר מאורגנים, מה אתה יכול לספר שם כמובן על הארגון? הלחימה ביהודה ושומרון היא לחימה מאוד שונה לצורך העניין מעזה, כי אתה נלחם בתוך תווך אזרחי, יש לך אוכלוסייה שהחיכוך איתה היא ברמה היומיומית, אתה לא יודע מאיפה האיום יכול להגיע, ושאנחנו נכנסים למחנות פליטים ומבצעים מבצעים שהם מאוד מאוד מורכבים, אנחנו חוטפים שם הרבה מאוד התנגדות, אבל אנחנו כן מבינים שזה האזור, שזה אחד מהאתגרים שאנחנו צריכים להתמודד איתו, וממשיכים להילחם. לעומת חבריך שמשרתים בעזה ובאיו"ש, בצפון, ממה שאתה לומד וממה שאתה רואה שם. אנחנו מתאמנים לזה כבר שנים, אני עושה מילואים כבר מהשחרור 5 שנים, אנחנו מתאמנים ללחימה במתאר צפוני, הצבא יודע להילחם במתאר צפוני. מניח שזה שונה מעזה, ולא יודע אם יותר מורכב או פחות מורכב, אבל הצבא יודע להילחם במתאר כזה. יש פשיטות על הבתים של מחבלים, אתם רואים מה קורה בתוך הבתים האלה, מה אתה יכול לספר לנו באמת, מה אתם רואים משם שאנחנו יכולים ללמוד מזה? האוכלוסייה שאנחנו נתקלים בה זו אוכלוסייה שמגיל קטן חובה הרבה מאוד שטיפת מוח, אני אקרא לזה, של שנאה. וזה מתבטא בכל מיני אלמנטים, הם יכולים להיות מפגעים שהם בני נוער, ילדים שאנחנו נתקלים בהם, וזו סיטואציות מאוד מורכבות שאתה צריך להתמודד איתם. גם בבתים, כשאתה נכנס ואתה רואה את הדגלים של חמאס, אתה רואה את כל התמיכה שלהם, אתה מבין שזה לא דבר של מה בכך, אתה מבין שזה באמת חבר'ה שיושבים שם ותומכים, וגם הילדים וגם כולם. לאורך כל הלחימה של חמאס, הטריד אותך ממה שראית שם? האמת שזה הפתיע אותנו, אבל גם היינו לא מופתעים, כי זה דור העתיד שלהם, ובסוף הבעיה, מה שלא נחסל היום, נצטרך לחסל בעוד כמה שנים. אז נדב, קודם כל אתה הוקפצת מ-7 באוקטובר. ימים שלמים, חודשים שלמים לא היית בבית. לצד זה, ישבת משפחה מאחור. ספר על כל התחושות שעוברות עליך בתקופה הזאת בכלל. אז בסוף, ב-7 באוקטובר, לא חשבנו פעמיים. מערך המילואים פשוט התגייס בכמויות אדירות. כשבסוף הבית גם תומך, השארתי את אשתי ואת הבת שלי בבית, וקראתי להם גם גיבורות, כי הן תומכות בנו. מי השארת מאחור? חברה, משפחה? הורים. הורים, הורים ו... חברה, כן, אני השתחררתי רק לפני שנתיים. הספקת לדבר איתה לפני? כן, ברור. ומה התחושות שלה? מה אני אספר? היא מאוד פוחדת, במיוחד להיות רחוק כל כך הרבה זמן. זה משהו שאנחנו רגילים אליו, אנחנו כחברים עוד מהצבא, אז גם בשירות הצבאי שלי הייתי יחסית רחוק. הייתי אומר שהיא רגילה, אבל זה, אתה יודע, זה אף פעם לא מתרגלים לזה. תספר לנו, אתה נשוי? אני לא נשוי, אני בן 27, אני סטודנט באוניברסיטה העברית בירושלים. תספר, אתה גם משאת המשפחה מאחור? כן, משפחה, שתי אחים קטנים, חברה, בסדר, הם חזקים. כן? אתה מצליח להתמועד עם כל הגעגוע למרות הכל? כן, הם הכוח. בסוף נותנים את הכוח להמשיך, הם חזקים מאחורה, מאחורה קשה, בעורף קשה, זה לא צחוק. כשאני יוצא הביתה אני רואה את זה. אנחנו באמת שומעים בחדשות את ההנהגה, את הממשלה, מדברים בזמן שיש עדיין לחימה עיקשת. אתם כמובן שומעים את זה, זה מפריע? בסוף, תשמע, העם חזק, והעורף חזק, והצבא חזק.
אני הייתי שמח אם הם לא היו מתקדשים ולא היו רבים ביניהם, והיו מצליחים למצוא דרך להתאחד ולהשקיע את המאמץ במלחמה ובסיום המלחמה ובעתיד יותר טוב לילדים ולאנשים שקרים במדינה הזאת. אז בסוף המסר שלי לפוליטיקאים ולתקשורת זה חלס עם לשסע אותנו. עשיתם את זה יפה מאוד לפני השביעי לאוקטובר. לדעתי אתם לא תצליחו אחרי זה, אז די, חלס. אני האמת משתדל להתרחק מכל מה שקשור, עכשיו במיוחד אין לנו זמן לראות חדשות. אני לא חושב שזה הזמן לנצל את הבמה, להתחיל לדבר על נושאים מאוד מאוד פוליטיים, שזה מה שהם כרגע עושים. אנחנו נמצאים במלחמה, בואו ננצח את זה, אחרי זה נסתכל, נראה מה אנחנו עושים מפה הלאה.